בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים ראש ממשלת רומניה, לודוביק אורבן, השתתף באירוע בינלאומי בפולין במלאת 75 שנה לשחרור מחנה ההשמדה אושוויץ בירקנאו. אורבן הדליק נר באנדרטת הקורבנות כשהוא הרקין ראש לזכר קורבנות מחנות ההשמדה, כולל אלה ממוצא רומני. רומניה, כמדינה חברה באיחוד האירופי, מקדמת סובלנות בין האנשים. היא אפליה ושלום, ונותרה פעילה בתהליך שימור זיכרון השואה, אמר אורבן במסרו. אסור לשכוח את אלה שהושפלו, עונו ונרצחו בשנאה, גם לא את מי שהגן על חייהם. תוך כדי נטילת סיכון עצמי, ובכך הצילו את רעיון האנושות. אני מביע את העדתי עם קורבנות השואה, ואני מקווה שלאנושות תהיה היכולת ללמוד מתאריות גדולות בתולדותיה, אמר ראש הממשלה. כיום ניתן לומר שהעולם הוא סולידרי עם המאבק נגד האנטישמיות, גזענות, שנאת זרים וחוסר סובלנות, תופעות שהן נושאים מרכזיים בהקשר של סכסוכים אזוריים המבוססים על אפליה אתיתית. ‫הופעה נטיות קיצוניות חדשות, אמר אורבן. רומניה מנתחת את תוכנית השלום במזרח התיכון שהוצעה על ידי הבית הלבן ומאמינה כי שום גישה בר קיימא לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני לא יכולה להתקיים ללא תרומת ארצות הברית. לדברי שר החוץ בוגדן האורסקו תוכנית זו שהציעה ארצות הברית מייצגת הזדמנות לחדש את המאמצים הנחוצים ביותר להשגת פתרון בר קיימא לסכסוך הישראלי-פלסטיני. רומניה תמשיך לתמוך בפתרון בר קיימא לסכסוך זה המבוסס על הסכם הוגן ומקיף, מבוסס על פתרון שתי המדינות, ישראל ופלסטין, זו לצד זו בשלום וביטחון, ובירך על כל יוזמה שמטרתה לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, המועיל לשני הצדדים, ומעניק תנופה לתהליך השלום במזרח התיכון. שר החוץ הרומני אמר עוד כי רומניה תשתתף באופן פעיל בהליך הייעוץ שהחל באיחוד האירופי, אשר יקבע עמדה משותפת ויחידה, מבוססת על עקרון המשפט הבינלאומי והמסגרת המשפטית המוקנית ברמת האו"ם. הוא הדגיש את הצורך בדיאלוג ישיר בין הצדדים, כמו גם בצעדים להגברת האימון בין הצדדים, חלק בו האיחוד האירופי יכול גם לתרום תרומות חשובות. שגריר ישראל דוד סרנגה ערך ביקור עבודה באורדיה שבצפון מערב רומניה. יחד עם פליקס קופלמן, נשיא הקהילות היהודיות המקומיות, נפגש שגריר סרנגה עם איליה בולוז'אן, ראש עיריית אורדיה, עם דומיטרו ציפלה, ראש מחוז ביכור, ועם פזדוך סנדור, נשיא מועצת מחוז ביכור. במהלך הדיונים הציגו הרשויות המקומיות את ההזדמנויות העסקיות ודנו בפיתוח שותפויות בתחום הכלכלי והמסחרי, כמו גם בעליית מספר התיירים הישראלים באורדיה ובמחוז ביכור. הודגשה חשיבותה של הקהילה היהודית בפיתוח היחסים שיתופיים ועדותיים בין ישראל למחוז ביכור, ודוד צרנגה הציע עזרה בפיתוח של כלי תקשורת ממשלתיים ותיירות במחוז ביכור, והוא הבטיח לקיים ביקורים עתידיים בסוף השנה. הדיפלומט הישראלי ביקר באורדיה ובחן את המורשת הדיכלות של העיר, בתי כנסת, ארמונות, וילות, ארנובו, ששוחזרו על ידי הרשויות. המקומיות רבים שנבנו ביוזמתם או על ידי תרומתם של יהודי העיר. מעל 33,000 יהודים חיו באורדיה לפני מלחמת העולם השנייה, ורובם נרצחו באושוויץ. המורשת האדריכלית שנולדה מחדש באורדיה מזכירה לנו, בכל צד, אותם, אמר דוד סרנגה. אוניברסיטת תל אביב ציינה 100 שנה להולדתו של איש האקדמיה הרומנית, ניקולאי קז'ל, לשעבר נשיא איגוד הקהילות היהודיות ברומניה, בין השנים 1994 ועד 2004. מומחה מיקרוביולוג וכירורג ולמד אצל המדען שטפן ניקולאו, מייסד האסכולה הרומנית לחקר הווירוסים. ניקולאי קז'ל יזם ושכלל כמה חיסונים, היה חבר וסגן נשיא האקדמיה הרומנית, היה נשיא המרכז היחיד. היחסים הבין אתנים האירופים והתקשורת החברתית וקידם את ההכרה בתרומתם של היהודים מרומניה לפיתוח רומניה המודרנית. כמו כן, קז'ל דגל בשילובם הלרוי של היהודים בחיים ובתרבותה של העם. הרומני. סגן נשיא מכון התרבות הרומני, קריס בלה, שהוזמן לכנס 100 שנה להולדותו של איש האקדמיה, ניקולאי קז'ל, אמר לכתב רומניה, דרגוש צ'וקרלן: השתתפתי בכנס באוניברסיטת תל אביב, כנס שאולגן על ידי פרופסור ז'אן אשכנזי, יחד עם שותפים אחרים מעולם האקדמיה הישראלי. נזכרנו בתמונות מחייו ופעילותו של האקדמי ניקולאי קז'ל, הידוע נשיא לשעבר של התאחדות הקהילות היהודיות איש משכמו ומעלה, איש עדין ומיוחד. דיברנו עם המשתתפים על תרומתם של המיעוטים להתפתחותה התרבותית והכלכלית של רומניה. אישים ישראלים רבים ממוצא רומני עדיין זוכים להערכה הן במדינת ישראל והן בסביבה האקדמית בעולם, ואני מאמין שלמכון התרבותי הרומני יש משימות חשובות מאין כמוהן, כולל קידום אישים אלה ממוצא רומני. מכון התרבות הרומני מתל אביב הציג ב-30 בינואר את הספר "שלום אינס טרואה" מאת ניקולאי נחס טרואה, שיצא לאור בשנת 2019 בהוצאת הספרים "הספר". האירוע נכלל בסדרה המסורתית של אירועי תרבות קפנאו הרומנסקה. באירוע השתתפו אהוג'ן נחס טרואה, בנו של הומוריסט היהודי המפורסם מרומניה, ואלכסנדרו אנדי, סופר ידוע לדרמה ומערכונים דרמטיים וטל... האירוע כלל הצגת הספר, הצגת סקיצות של הזוג סטרואה וסילאקה ודיאלוג בין אהוג'ן נח סטרואה אנדי על הרגעים החשובים ביותר בקריירה של נח סטרואה. נח סטרואה היה אחד מהנציגים העיקריים של התיאטרון ברומניה. הבמאי, הסופר, המלחין, שחקן התיאטרון והקולנוע, נח סטרואה, היה ידוע בשל תוכנית הרדיו "שעה שמחה", ששודרה ברדיו בבוקרסט החל מ-9 בינואר 1929. מאז שנות 30' היה חבר עם וסילה וסילקה, והם הפכו לזוג פופולרי המוכר תחת השם סטרוי וסילאקה בתיאטרון הרומני. לאחר מותו בטרם עת של וסילה וסילקה בשנת 1944, הקים יחד עם נורה פיאצ'נטיני ועם מירצ'ה שפטיליץ' את התיאטרון "אטלנטיק", בו הועלו במשך ארבע שנים מגזינים וקומדיות רבות. בשנת 1977 היגר עם משפחתו לישראל שם, לאחר שהופיע בפני הקהילה הרומנית ופרסם שלושה ספרים אוטוביוגרפיים, נפטר ב-24 ביוני 1990. יהי זכרו ברוך.